הכירו את Antarctica Barrel, תא קריותרפיה חשמלי לחלוטין, המיועד למתקני בריאות יוקרתיים. הוא מספק קירור עוצמתי ללא חנקן, עם עיצוב חבית עתידני המתמקד בבטיחות ונוחות. מסך מגע בגודל 15.6 אינץ' ותצוגת טמפרטורה בזמן אמת מספקים שליטה מלאה למפעילים וללקוחות. קריותרפיה לכל הגוף מפעילה התאוששות והתחדשות באמצעות חשיפה מבוקרת לקור. היא מסייעת להפחתת דלקות וכאבים, משפרת את זרימת הדם ואת חילוף החומרים, תומכת בבריאות המערכת החיסונית ובשינה, מגבירה את האנרגיה ואת מצב הרוח, ומשפרת את איכות האור על ידי גירוי ייצור הקולגן. בקרה חכמה ועצירת חירום מיידית. בטיחות מוחלטת. אנטארקטיקה קובעת רף חדש בביצועים, בטיחות ועיצוב בתחום הקריותרפיה. אנטארקטיקה זמינה בשתי גרסאות. הגרסה הפשוטה מקררת עד מינוס 100 מעלות. הגרסה הגדולה מגיעה למינוס 150 מעלות, עם שני מדחסים המיועדים לקריותרפיה ברמה גבוהה. המערכת החשמלית שלנו משתמשת במדחס ומאווררים חזקים כדי לספק קור יציב ומפוזר באופן אחיד במחזור סגור, עבור טיפולי קריותרפיה בטוחים ואמינים. אנטארקטיקה מציעה אפשרויות גמישות למערכת קירור. קירור מים ישיר הוא הפתרון הנפוץ והיעיל ביותר. קירור אוויר משתמש במאווררים תעשייתיים למתקנים עם גישה מוגבלת למים. קירור צ'ילר חיצוני מפחית את צריכת המים, והוא אידיאלי להתקנות מתקדמות. אנו מתאימים את המערכת למתקן ולצרכים התפעוליים שלכם. עיצוב חבית עם תא סגור. ביצועים בקור קיצוני. קריותרפיה חשמלית 100%. חבית אנטארקטיקה מספקת ביצועים מקצועיים בקריותרפיה לחדרי כושר, מרפאות ומרחבים פרטיים.